רועי, אתה פה יושב חדר ליד, רציתי להגיד לך בהתחלה ניסיתי ככה לחפף את כל העניינים, אתה יודע, בנים. אבל אז אמרה, מה, אתם לא עושים לו שום דבר? מה, אתם לא... צריך להכין משהו. ופתאום אני התחלתי לקבל מכל החברה, אומרים, מה אתם עושים לו, מה אתם עושים לו, מה אתם עושים לו? ואני מסתכל, אני מסתכל אליי. עושים ככה אחד לשני, ומה נעשה? אז התחלנו לעבור חדר, כאילו, אתה יודע שאף אחד פה לא אוהב להצטלם. השארת את המצלמה ככה פתוחה, וזה מה שיצא. אז צפייה נעימה. עצוב לי שאתה עוזב, חבל שאתה לא נשאר בחברה, ונהיה בקשר. יהיה לי עצוב שהוא כבר לא ספר בדיחות, שלא יהיה בארוחת בוקר, שיהיה לך בהצלחה. אז מתי התחילה ההיכרות שלי עם רועי? זה הולך רחוק מאוד אחורה. הכרתי אותו עוד במטוס כשעלינו ביחד מעיראק ושיכנו אותנו ביחד בצריף במעברה, וכבר אז הוא היה משכמו ומעלה. זהו, יש לי תמונה אחת חזקה שלו שנחרטה, תמונה שהוא שלח לנו מהבית מלון בדרום אפריקה, ואחרי כמה תמונות מאוד יפות של המלון פתאום קיבלנו את המקלחת ואת רועי בתוך המקלחת. תקופה ארוכה של טיפולים פסיכולוגיים עד שהתגברתי על זה. זהו, בסך הכל אני רוצה לאחל רועי, עובר לקבוצת מר, מתמחים שם מאוד באנטנות, אז מאוד טבעי להגיד לו עלייה מהירה בסולם, תחזיק חזק למעלה, שיהיה הרבה בהצלחה, אוהבים אותך. התחלת כאן לפני 10 שנים, ארגנת הפעלות, התחפשת בפורים, כל בוקר נסעת דרך כל כך ארוכה, עשית קילומטראז' של נסיעה לירח וחזרה. הכנת שקשוקה מפוארת, קיבלת מחמאות, ואז הבנת שהגעת לפסגה והשגת כל מה שאפשר לרצות. אז שיהיה לך המון בהצלחה, ואם המשרד שלך עדיין לא מוכן, החדר פה ליד עדיין שמור בשבילך. עמית, תמחוק את זה. לא, אני עובר לשם. ולא... תפסו לך כבר את החדר? תמחוק את המשפט האחרון. טוב, אז תשכח מזה. היה לכם איזה חוויות ביחד שעברתם, משהו שזכרו לך במיוחד? תשמע, מה שבחדר נשאר בחדר. זה גם לי היה בחדר, את האמת, שזה נכון. ומעבר? לא, אני חושב שחבל שהבחור הולך, היה נעים ונחמד לעבוד איתו, יש בהחלט ממה ללמוד, אבל טלפון שלו אצלי בזיכרון, אז רועי, לא תתחמק. וברכה להמשך הדרך? שימשיך להצליח, שיעבוד קשה במר, שיביא לנו פרויקטים, נשמח לשמור על קשר ושימשיך לארגן ימי ים, התפקיד הזה לא משתחררים. נכון, צודק. טוב, תודה רבה. כן, רק רגע בבקשה. כן, תקשיב. לא, אתה חייב לשדרג את המערכת שלך. אתה חייב. כן, אני מדבר איתך עכשיו כאיש מחירות. אין לך שום ברירה. לא בא להרוויח עליך כסף, מה פתאום? זה תפקיד שאתה יודע, יש לי מנהל, אתה מכיר את רועי? רועי סידר את התפקיד הזה. כל כך הרבה זמן לקח לי להגיע לתפקיד הזה. עכשיו אתה בא לפתת לי עסקה על $3,000? הבנתי. כן. כן, מי אתה? מה? אני בשיחה. כמה מילים לרועי רועי! הוא פה שני חדרים. הבנתי, רק רגע חביבי, רק שנייה. רועי סודאי יקר, שיחת עבודה שאני מנהל עכשיו בעקבות שינוי תפקיד שדאגת לי לפני עזיבתך, מודה לך מאוד, עשית צעד גדול גם עבורי וגם לאנושות.
עוד לקוח מרוצה על הקו, שומע שזה אתה, הוא אומר לי קניתי. אז שיהיה לך הרבה הרבה בהצלחה, מכל הלב. עברנו ביחד תקופה ארוכה, נהדרת, נהניתי מאוד, למדתי הרבה, גם כבן אדם, גם כמנהל, גם כחבר, מכל הבחינות. מאחל לך את כל ההצלחה שבעולם, לך תפרוץ דרך, תצליח בענק ותביא את ההצלחה איתך לפה בחזרה. אז עם הרבה אהבה והרבה תקווה להמשך שיתוף פעולה בעתיד. תצליח חבר! עכשיו אנחנו מדברים עם ענבל של החברה. טוב, אז יש לנו כמה שאלות הכנו לך. מתי התחילה ההיכרות שלך עם רועי? אז אני אספר לך. כן. הגעתי לחברה, חתמתי על החוזה. התבקשתי לבוא אחרי יומיים לעשות פה חפיפה, רק אחרי חודש הייתי צריכה להתחיל לעבוד. נכנסתי במסדרון וראיתי מרחוק את מר פלינגסטון רץ פה במסדרונות כי זה היה פורים. תאר לך מה הרגשתי. ומה את צריכה לאחל לו בדרך החדשה? הרבה בריאות ומלא כסף. מודים לך מאוד על כל המאמץ. והגענו לנציגות הבילינג. קרן? כן, מה אתה רוצה לשאול? אני רוצה לשאול קודם כל כמה את מכירה אותו. הזיכרון הראשון מרועי, עזבי כמה זמן את מכירה. מי בכלל? מי הוא? מי? צודקת. מי? יפה. לא מכירה. מה הזיכרון הראשון? כן. כמה זמן בכלל אתם מכירים? 5 שנים. היה משהו לברך אותו אני לא מרבה בהרבה מילים. רועי, שיהיה בהצלחה. חבל שאתה עוזב. לי תהיה חסר. קחי טישו שם מהצד. ודרך אגב, רציתי לקחת את הלפטופ שלך, אמרו לי יש כבר יורשים. באמת, גם אני רציתי. את הציוד שאתה מסתכל עליו, אמרו אין מצב. אבל מה? אמרו נשאר רק הקטשופ המקרר וזה שלך. רגע, מי לוקח את הלפטופ? אני גם תכננתי על הלפטופ אין לי שלי. מושג. וואלה, טוב, נגלה את זה עכשיו בברכה. אז שיהיה לך באמת, שתצליח, תהנה, ואם תתחרט, יש לך לאן לחזור. כפי שכבר זיהיתם מהלוח, אנחנו נמצאים בחדר של אוהד משולם, מי שאחראי לתקשורת בין שאר העולם לאפליקציה של MTS. אוהד, אנחנו עושים סרט פרידה לרועי. אתה יודע שהוא עוזב? כן, הבנתי, איזה עצוב. נו? אתה מכיר אותו תקופה כבר? שבוע, שבועיים. שנה, שנתיים, כאילו, לא, כמעט שנתיים. ומה, יש לך איזה משהו לברך אותו לברך אותו. נראה לי תכלס מההיכרות הקטנה, המעטה שלי יחסית איתו, ביחס לשאר החבר'ה פה, אז אני חושב שרועי כבר התברך בהרבה דברים. לא, אין צורך לברך אותו לעוד בשביל שיצליח בכל מה שהוא הולך לעשות, סתם. אבל אם הוא צריך, אז את כל הברכות שרק אפשר, מגיע לו, ותהיה מאושר. שמע, אני הכנתי פה מספר שאלות לראיון. אתה רוצה לענות עליהם משהו מהשאלות האלה? כן. איזה זיכרון חזק יש לך מרועי. יפה. אני אחבר את זה ביחד לשאלה השנייה, חוויה מצחיקה שעברתם ביחד. אז היה לנו טיול, יום כיף. איזה מהם? כי היה פה כמה. נכון, אז לא האחרון, זה לפני כן, שהיה... עם הבירה. עם הבירה, והיה עם איך קוראים לה? אסי, באסי. אוקיי, כן. אז הקיצר, אני הגעתי באיחור באותו יום. נכון. נבצר ממני לקום באותו בוקר, הקיצר. אז אני הגעתי עם רועי, שהוא גם מגיע באיחור, גם ממנו נבצר לקום באותו בוקר כנראה. אז זכיתי לנסיעה ככה עם
מנכ"ל, סמנכ"ל, מנהל, מהו בדיוק התפקיד של רועי? עוד לא הבנתי, אבל לא נורא. ככה, נסיעה שלמה מהבית של, איך קוראים לו הדבר הזה? שחר. נסענו עד אליו, ורועי לקח אותנו עד לצפון. היה חוויה, דיבר איתי קצת על החיים, נתן לי כמה טיפים טובים, וזהו, היה גם נחמד לראות את הכלילות, בעוד אתם באוטובוס שם עומדים להתחיל כל רגע, אנחנו עצרנו קצת לקפה וזה, ואין לחץ, אבל תמיד כמו מנהל אופייני, נתן את ההרגשה שעוד 5 דקות הפאץ' משוחרר ואנחנו מגיעים. אז זהו, זה חוויה טובה. עם שאלה הבאה, מה אתה רוצה לאחל לו לפני? דרכת. כן, הצלחה. רגע, אבל אני אסיים במשהו ככה? יש לך עוד דקה. משהו אישי, עוד דקה. רועי. שמש אסוציאציות של רועי. סמנכ"ל, פרודקט מנג'ר, מנהל QA, מנהל סופורט, 2 מסכים, הולך עם גרביים, קורסת אורחים, שקשוקה, 3 מסכים, SPD, SRS, API, YYY, חני, מתן, עידן, אופק, ים, מוזיקה, רגע. Every day I'm shuffling. הגענו לחדר של המוצר היחיד שעושה פה כסף בחברה, ושני האנשים שאמונים עליו, שגם אתה היית חלק מהם. אתם יכולים להתחיל. טוב, אז אני רק רוצה לאחל שיהיה המון בהצלחה בעבודה החדשה, ולהגיד שתחסר פה. באמת תחסר פה, בהצלחה בעבודה החדשה, ומה עם הווידג'טים? דבר אל היהודה, דבר אל רועי. רועי, שיהיה לך בהצלחה ושמחתי להכיר אותך, ואל תיעלם, תבוא לבקר בשבתות וחגים. יאללה, ביי. רועי, אתה עברת מקום עבודה כדי להתקרב לבית, אני עברתי בית כדי להתקרב למקום עבודה. אני חושב שעשית טעות כי זה הרבה יותר קשה, אבל שיהיה לך בהצלחה בכל מקרה. ודש מני דנקה. קודם כל, אני חייבת להגיד שנורא עצובה שאתה עושה. רואים את הדמעות בעיניים שלך, את הדמעות של תנין. לא, אבל האמת שכן. כשבאת לכאן ואמרת לנו שאתה עוזב, אז כל היום כל כך היה לי גוש כזה בגרון ולא כיף. לי דווקא הגוש הזה סוף סוף השתחרר. אל תאמין לו. זהו, אז היה לי ממש ממש כיף בשנה הזאת איתך, הרבה בזכותך. גרמת לי להכיר שמקום עבודה זה לא רק עבודה כל היום ורצינות, יש גם צחוקים וכיף ושירים ומוזיקה ובדיחות, והיה לי באמת המון המון כיף כאן בזכותך. רציתי להגיד לחני, לא הייתי בשם אני מקווה, שאני מקווה שעכשיו היא תצעק עליך קצת פחות, כי יהיה לך יותר זמן עם הילדים. אני חושב שאת כל מה שאת שומעת מעבר על הקיר את לא אמורה להגיד לכולם. כאילו... ושיהיה לך המון נחת מאופק, מתן ועידן, ושנתגעגע אליך מאוד מאוד מאוד, וזהו. כמה זמן את מכירה אותו עם הברכה המרגשת הזאת? שנה, רק שנה, לצערי. אבל אני הולכת לקרצץ לו בפייסבוק ובוואטסאפ, והוא לא בורח ממני בקלות כזאת. ואיזה זיכרון חזק יש לך מרועי? איזה חוויה? וואו, אני זוכרת שבטיול האחרון... לאן טיילנו? היינו בקיבוץ דפנה ועשינו קייקים. כן, כן, הקייקים. אז היינו גם לפני הקייקים בסדנת שוקולד, ורועי,
שפך על עצמו, על כל הפנים, את השוקולד הלבן, וזה פשוט נראה נורא. שזה הזכיר לך מה? הזכיר לי משהו אחר שאני לא אגיד ככה בפומבי. וזהו, זה היה ממש מצחיק, ותמיד תהיה לי את התמונה הזאת בראש של רועי. מה עוד? זהו, לא חייב מאוד. זהו, המון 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 בהצלחה, נתגעגע אליך, ביי. איזה חדר, איזה מסכים, יאללה. מה קורה, אורי? טוב, עושים סרט פרידה לרועי. עצרתי אותך באמצע העבודה? לא, הכל בסדר. אני באמת רוצה להגיד כמה מילים. אבל כמה מילים, צחי. כן, לא ארוך. אני ורועי לא הרבה יודעים. אני מכיר אותו מגיל 0 ממש. גדלנו יחד באותו גן יבנה. וכבר מילדות היה אפשר לראות שהוא ילד מאוד מאוד שקט, מופנם, סגור, ממש לא מוציא מילה, כמו היום. גם היה אפשר לראות מגיל מאוד צעיר שהוא מאוד התחבר לטכנולוגיה. הוא כבר בגיל 4 הוא שבר למישהו אתרי על הראש. אחר כך יותר מאוחר הגיע כל הסיפורים של הסמים והגמילה, וזה לא קשור לברכה, לא רלוונטי. בכל מקרה, ברצינות עכשיו, רציתי להגיד לך, רועי, המון המון בהצלחה, שאני מאוד מאוד אוהב אותך, אתה בן אדם מדהים, שאני בטוח שתצליח בכל מה שתעשה, אתה בן אדם שמאוד כיף להיות בחברתו, מוכשר בטירוף, ואני בטוח שנשאר חברים, גם בלי שום קשר לעזיבה. אז עוד פעם, בהצלחה. אתה חושב שהוא יזמין אותנו עוד פעם על האש בבית שלו? לפחות לפרידה? מה זאת אומרת? זה מתבקש, זה א' ב', לא? אחרי כזה מאמץ הוא יהיה חייב, נכון? כן, לגמרי. כזה מאמץ גם מצריך בשר קצת יותר... מהחבר או מהמסעדה. כן, זה משהו כזה אנטריקוטים וזה, לא... כשראיתי אותו פעם ראשונה, מה חשבת עליו? כאילו, יאללה, לאן אני מגיע? או וואו, איזה כיף, איפה אני מתחיל לעבוד? האמת, איזה כיף, בטח איזה כיף. בחור עם בלונד בשיער, עם הגיל, על הרעיון הראשון ישר אמר לי, בוא, יש שם כדורסל בערב, והזמין אותי לארוחת בוקר גם. כן. איזה ארוחת? כבר אז, נכון. אז היה, בדיוק התחיל עם ארוחות בוקר. אוקיי. איך שבאתי, ישר דחפו לי... סנדוויץ' עם חביתה ליד. ומה הוא היה בהתחלה? ראש צוות UI, נכון? כן. ונדב קרב זה היה ראש צוות פיתוח. כן, מנהל פיתוח. ואיך הוא היה בתור ראש צוות? תענוג? אתה יודע, שנינו עבדנו תחתיו הרי, בצורה כזו או אחרת. וואלה, תענוג? אצלך זה אחרת? לא יודע, נראה בסרט שלי, נדע. בוא נסייב את המצלמה רגע. הקטע שלי עוד יגיע. נשמע מעניין. כן. טוב. יפה. ואיזה זיכרונות יש לך ממנו חוץ מהרעיון עבודה? המון זיכרונות. הייתה את התקופה שמאוד אהבתי, שהוא היה יוזם קשירות של אנשים, בעיקר מתחום ה-IT. כן. כן, זה היה עושה הרבה חבל באמת שאנחנו לא חוזרים לימים האלה, לא חסר את מי לקשור אותו. האמת אפשר לקשור אותו עכשיו. ולשלוח אותו במעלית למעלה למטה. כן, כמו בימים הטובים. טוב, אחלה צחי. מילה לסיום. בהצלחה, love you. זהו, זה צילום עצמי, אז קצת יותר מורכב. רועי, נפגשנו, סך הכל התחלנו ביחד בחברה, הבדל של איזה חודש או משהו. זה היה... זוכר את הפגישה הראשונה, זה היה בחדר שלכם, של ה-Professional Services, באחד מימי חמישי.
אני ידוע בחיבתי לבגט טרי, גבינה לבנה, גבינה צהובה ועגבניה ואוכל בכלל. רק חיפשתי תירוצים להיכנס לכם כל פעם לחדר, ואז התחלתי לנשנש, ורועי בא, זרק לי איזה הערה קטנה, כאילו לגרום לי לא נעים, נתתי לו מבט, כאילו שתרגיע. ומאז הוא כבר היה כזה, כל פעם שער אותי במסדרון, או שזז לצד, או נכנס לחדרים, מחכה שאני אעבור. אני מראיין את עצמי פשוט, זיכרונות מרועי. אז זה זיכרון אחד. זוכר גם את החוויות ביחד שעברנו את כל הקשירות של מי שצריך. קשירה במיוחד, חזקה במיוחד, זה של סימון, שאני ואתה ככה נלחמנו על סימון ביחד. וכל אחד היה את הדרך שלו, את העצות ואת הרעיונות שלו, ובסוף הוא התחמק, ואז נפגשנו, עשינו ישיבה מסודרת, הדרכה עם צחי, כל אחד בדיוק עשינו חלוקת תפקידים, ואז ממש עבדנו כצוות, היה את הסינרגיה בין הספור לפיתוח, ותכננו ביחד איך כל התהליך הזה יעבוד, ובאמת שאחרי זה נכנסנו לסימון, שום דבר לא עזר, גם עמית שניסה לעזור לא עזר, הכל טיק-טק כמו שעון. אני מאחל לרועי, שתמיד יהיה מאושר, מה יש לך, יש בן אדם, שתמיד, שזה לא ירד לך מהפנים, היה לי פה לצפסוף של הודעה. זהו, מעבר לזה, אני פתאום, אתה יודע, צילמנו את כולם, כולם מברכים, כולם מדברים, ואני פשוט מרגיש כי נאמר כבר הכל, ואין לי מה להוסיף לזה. פשוט ככה, אבל אם אנחנו רוצים לסיים תקופה, אז אני חושב שבשם כולם אפשר להגיד, אני יכול להגיד את זה. יש לי רק דבר אחד לומר לכם בשם כולם. היה נחמד, נחמד, היה ממש נחמד. ולמרות שאנחנו 9 שנים ביחד, תמיד, אתה יודע, יש עליות, ירידות, אבל איפשהו תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיפרד. ולא נותר לי לאחל לך שבתפקיד החדש, בדרך החדשה, גוזל חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. אז רק רציתי להגיד לך שלא משנה איפה תהיה ומה תעשה, יעבור יום, יעבור יומיים, יעבור חודש, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, אבל בסוף זה יהיה חזק ממך. אתה יודע מה יקרה? אני כבר יודע את התשובה. בהצלחה בהמשך הדרך, שיהיה לך חיים מקסימים, להתראות. הוא עוד ישוב, זה ג'וק קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב,